שלום לכם, ברוכים הבאים. יש דבר שקורה לנו הרבה פעמים, לכל אחד מאיתנו. האמת היא שהוא לא קורה לנו הרבה פעמים, הוא קורה לנו בדרך כלל מדי יום ואפילו כמה פעמים ביום. אנחנו נפגעים ממשהו, נפגעים מדיבור של מישהו, מהתנהגות של מישהו, ממילה עוקצנית, מילה פוגענית, מילה של זלזול או לגלוג. פגיעה באמת עמוקה, לחיצה על כפתור מאוד מאוד רגיש, ואנחנו לא רוצים לכעוס, כי אנחנו יודעים כמה זה חמור לכעוס, ואנחנו זוכרים מה שחז"ל אומרים, כל הכועס כאילו עובד עבודה זרה. לכן אנחנו מתאפקים, אנחנו כובשים את הכעס ומדחיקים אותו פנימה. כשאנחנו מדחיקים את הכעס פנימה, קורה דבר מאוד מעניין. מתחילה להתפתח טינה. טינה היא בעצם כעס מודחק, כעס מסריח. כשהכעס מודחק פנימה ולא מעובד, הוא מתחיל להעלות סירחון. לפעמים זה מורגש מיד, לפעמים לוקח קצת זמן עד שהוא מתחיל להיות מורגש, אולי אפילו יום או יומיים, אבל זו המציאות. כעס מודחק נהפך לטינה. הסימן המובהק ביותר לטינה הוא בית משפט. אני מוצא את עצמי פתאום בתוך בית משפט כשאני משמש גם כתובע, גם כנתבע וגם כשופט. פתאום אני מגלה שאני מנהל דיאלוג בתוך הראש שלי. מי צדק? הוא צדק? לא, מה פתאום, אני צדקתי. הוא התנהג אליי בצורה כה מחפירה, בצורה כל כך בלתי אנושית. ולמה נתתי לו לדרוס אותי? תמיד זה קורה, תמיד אני נותן לאנשים לדרוס אותי. למה? הייתי צריך לענות לו כמו שצריך, הייתי צריך לתת לו בשיניים. אי אפשר לעבור על דבר כזה לסדר היום. והשפיטה הזאת מקרסמת בנו והופכת את המוח שלנו למכונת כביסה ואת הלב שלנו לצונמי של רגשות שליליים. והדבר הזה מלווה אותנו לכל מקום ולא נותן לנו להתרכז לא בתפילה, לא בלימוד התורה, לא בעבודה ולא בשום דבר אחר. והוא גוזל מאיתנו כל כך הרבה אנרגיות שהיינו יכולים להשקיע אותם בדברים אחרים, דברים חיוביים. והשאלה היא, מה אנחנו יכולים לעשות כדי להיפטר מהדבר הזה? מה אנחנו יכולים לעשות כדי לשחרר את הטינה? שימו סיפור. היה איש צדיק, ירא שמיים ובעל חסד גדול, שמבוקר ועד השעות הקטנות של הלילה היה מסתובב בין בתי חולים ובתי אבות, יושב עם חולים וזקנים, מקשיב להם, משוחח איתם, מעודד אותם, מחזק את ליבם ורואה אם משהו חסר להם. ולא אחת מערב את בני המשפחות שלהם בעניינים. יום אחד הוא ישב עם זקן בבית אבות ודיבר איתו, דיבר והקשיב ודיבר כרגלו בקודש, כשרק השולחן מפריד בינו לבין כיסא הגלגלים עליו ישב הזקן. פתאום, תוך כדי שהוא דיבר איתו, הוא הרגיש צביטה ברגל. מיד הוא נטר לאחור עם הכיסא, אבל מהר מאוד הוא התעשת וחזר והתקרב עם הכיסא לשולחן והמשיך לדבר עם הזקן כאילו לא היה. חלפה עוד דקה והוא הרגיש עוד צביטה ברגל, ועוד אחת. כאן הוא אמר, זהו זה. עוד צביטה אחת ואני קם והולך. ואז הוא ראה את הזקן פורץ בבכי. מה קרה? הוא שאל אותו. נעלבת או נבהלת מהקפיצה שלי לאחור? לא התכוונתי. לא אמר לו הזקן שעיניו דומות. הרגל שלי נרדמה, וכל פעם שהרגל שלי נרדמת, אני נותן לה צביטה ומיד היא מתעוררת. הפעם נתתי לה כבר 3 והיא עוד לא התעוררה. כשאני נפגע מבן אדם, לא משנה מי, אם זה בן משפחה, אם זה בעל, אישה, אח, אחות, גיס, גיסה, אם זה שכן או סתם מישהו מהקהילה, לא משנה מי. אם אני נפגע ממנו, אם הוא פוגע בי, זה אומר שמשהו כואב לו, הוא נמצא במצוקה. מי שאין לו מצוקה, מי שאין לו כאב בלב, אין לו צורך לפגוע. אם היה לו צורך לפגוע בי, להעליב אותי, להזיק לי, סימנו
שיש לו קוצים ברגל, קוצים בלב. יש לו מה שנקרא בשפת הילדים סודה. הוא מרגיש סודה בלב. בעצם הוא היה צריך לצוות את עצמו. הוא התבלבל, הוא צוות אותי. למה דווקא אותי? זה כבר שאלה אחרת. כי כך הקדוש ברוך הוא גזר. שאני עכשיו אפגע. למה הקדוש ברוך הוא ככה גזר? אני לא יודע. אני יודע דבר אחד, שהקדוש ברוך הוא מאוד מאוד אוהב אותי. וכנראה שיש לו חשבון. אולי הוא רוצה שאני אבדוק את עצמי, שאני אעשה חשבון נפש ואראה מה קורה לי, למה אני כל כך נפגע שאומרים לי מילה כזאת. ודרך זה אתפתח ואגדל, אולי, אבל זה לא קשור אליו. הוא צוות אותי כי הוא התבלבל, כי משהו כואב לו, כי הוא מרגיש קוצים, והוא רצה לצוות את עצמו. אני נפגעתי כי הייתי צריך להיפגע. אם לא הוא, מישהו אחר היה צוות אותי, מישהו אחר היה פוגע בי. כשדוד המלך ברח מפני אבשלום בנו, אנחנו לא יכולים לתאר את גודל המצוקה, מה זה אומר מלך בישראל בורח מבנו מחמדו. ותוך כדי הבריחה הוא נתקל בשימי בן גרה, ושימי בן גרה תקף אותו, הוא קילל אותו כללה נמרצת, ואנשיו של דוד המלך ביקשו לשלוח בו יד ולגמור את הסיפור אחת ולתמיד. ודוד המלך אמר להם, לא, חס ושלום, אתם לא נוגעים בו לרעה. השם אמר לו כלל, הוא רק שליח, הוא רק מקל. אם לא הוא, מישהו אחר היה עושה לי את זה, מישהו אחר היה מקלל אותי. זה הסוד. כשאנחנו נצליח לעשות את ההפרדה בין החלק של הפוגע לבין החלק שלנו, הוא פגע בי כי הוא התבלבל, לא בגלל שהוא שונא אותי. כואב לו משהו, הוא מרגיש קוצים. ואני נפגעתי כי הייתי צריך להיפגע, כי ככה גזר הבורא. כשאנחנו נצליח לעשות את ההפרדה הזאת, אנחנו נשתחרר מכל הטינות. וכשאנחנו נשתחרר מהטינות, אנחנו נהיה פנויים לבדוק את עצמנו פנימה. מה קורה לנו? למה אנחנו נפגעים כל כך? וככה נלך ונתקדם. כשהטינה לא תהיה ברקע, כשנצא מבית המשפט, ולא יהיה לנו את כל סערת הרגשות ואת כל המכונת כביסה של השפיטה, נוכל לגדול ולבדוק את עצמנו ולהתפתח ולשחרר גם דברים אחרים שמטרידים אותנו. תודה רבה לכם, מקווה מאוד שהייתי לכם לעזר.